שלום לכולכם, שמי דוקטור רם דיקמן, אני מנהל השירות לתנועתיות מערכת העיכול בבית החולים בלינסון. אני רוצה לדבר איתכם היום על תסמונת המעי הרגיש, או הרגיז, יש קוראים כך ויש קוראים כך, אבל בבסיסו של הנושא הזה ישנה רגישות יתר של מערכת העיכול, ומכאן השם המעי הרגיש. מה זאת אומרת רגישות יתר? הכוונה שתחושות מסוימות כמו כאב, תפיחות, עוברות העצמה, כן? עוברות תהליך שבו אנחנו חשים אותם יותר מהרגיל בהשוואה לאנשים אחרים. ומכאן השם המעי הרגיש. מה עוד אנחנו מרגישים? לפעמים שישנו שינוי בהרגלי היציאות, עצירות או שלשול, זה יכול להיות עצירות שהיא יותר דומיננטית או שלשול שהוא יותר דומיננטי. לפעמים הרגלי היציאות מתחלפים ביניהם. ובנוסף, ישנה תחושה של תפיחות, תפיחות של הבטן, הבטן נראית לנו גדולה יותר, תפוחה. והדבר אולי החשוב ביותר שמאפיין את התסמונת הזאת זה כאב בטן. כאב שהוא יומיומי, כאב שגורם לנו לירידה באיכות החיים, להפסד ימי עבודה. הכאב הוא דומיננטי, סביבו בעצם נעים ההפרעה בהתרוקנות והתפיחות, אבל הכאב הוא הדומיננטי ביותר. הוא בעצם העיקר של תסמונת המעי הרגיש. מה אפשר לעשות כדי לטפל בבעיה הזאת? דבר ראשון, אנחנו נמליץ על לברר סיבות כמו אי סבילות לסוכרים מסוימים כגון לקטוז או פרוקטוז, זאת אומרת להתייעץ בדיאטנית, לבצע תבחיני נשיפה שבה בודקים אם לאותו אדם או גברת יש אי סבילות לסוכרים מסוימים, תמיד לחשוב על אפשרות של אי סבילות לגלוטן או אפילו על מחלת הצליאק שבה יש רגישות לקמחים, דברים פשוטים. אם הבעיה היא יותר שלשולים, כדאי לבדוק את הצואה, לראות אם יש איזשהו מזהם שאנחנו לא הבחנו, לא איתרנו אותו באמצעות תרביות הצואה. וכאשר ביררנו את הדברים הבסיסיים ושללנו כמובן כל מיני בעיות שנובעות מחס וחלילה גידול במעי הגס, אחרי שעשינו קולונוסקופיה, עברנו את כל הבירורים הללו ונותרנו עם אותה תסמונת או שילוב של תסמינים שכמו שאמרתי העיקר ביניהם הוא הכאב, צריכים לנסות ולברר איזה טיפולים אפשר להציע. אז בשלב ראשון, טיפול התנהגותי כמו דמיון מודרך, טיפול התנהגותי כגון היפנוזה רפואית יכולים בהחלט לעזור לאנשים שסובלים מתסמונת המעי הרגיש. ובנוסף, כאשר אנחנו משלבים את הטיפול התרופתי עם הטיפול ההתנהגותי, אנחנו משיגים אפילו תוצאות טובות יותר. מה למשל יכול להיות טיפול תרופתי? אז טיפולים תרופתיים שעוזרים, אלה הם התכשירים האנטי-דיכאוניים, תרופות מסוג תרופות אנטי-דיכאוניות, יכולות לעזור דרך המנגנון של הפחתת הכאב שיש לתרופות הללו. אנחנו לא מחפשים את האפקט האנטי-דיכאוני של התרופות, אנחנו משתמשים במינונים הרבה יותר נמוכים, אנחנו מנצלים את האפקט נוגד הכאב שיש לתרופות האנטי-דיכאוניות על מערכת העיכול, ובכך אם אנחנו משלבים טיפולים התנהגותיים יחד עם טיפולים תרופתיים, אפשר בהחלט להשיג איכות חיים הרבה יותר טובה ולשפר את תסמונת המעי הרגיש. שיהיה לכם בריאות שלמה.